אני פאר ישראל, אני הבעלים של אירוח פאר, ואנחנו מארחים את המגזר החרדי. היתרונות שאלף, שאנחנו נמצאים במקום מרכזי, שיש פה סמוך אלינו מקולת, מקווה, בית הכנסת. עוד דבר אחד, שיש פה מרחבים גדולים שאין את זה באף מקום כאן ביישוב, ודירות קרקע שאחת לא סמוכה לשנייה. יש לנו כאן דירות לזוגות, דירות ל6 נפשות, ל7 נפשות, ל8, ל9 נפשות, ככה שכל אדם יכול למצוא את עצמו כאן משתלב. קודם כל, אנחנו אוהבים לקבל אנשים, טוב לקום כל בוקר ולראות פנים חדשות שמגיעים לכאן. חושב על מה אפשר עוד לשפר כדי שיהיה טוב לאנשים שמגיעים לכאן. אני מזמין אתכם להתארח אצלנו ברוח פאר, שתיהנו מהשירות שלנו, מהיחס החם, מהשירותים שאנחנו נותנים, מהנוף. ואני מאמין שאתם תהנו, תן לכם סיפוק גדול וגם תמליצו עלינו בפני אנשים אחרים.